פינוי התחיל כבר, דמרי. רות. אנחנו חוזרים לרחוב הראשי כדי לראות באמת את התנועות לכיוון הצומת שביקשת. מעולה. רגע, הנה רגע, זה חשוב. שנייה, יש תנועות מהבתים שצמודים, כרגע מהנמוך, זה שממש צמוד למטלר. אנחנו רואים פינוי. אוקיי, אנשים רצים אחוזה, אז אחד יקוש. אוקיי. הנה, מישהו רץ לקרוא להם, אנחנו רואים כבר שניים לפחות רצו החוצה יחד איתו. יש, היה פינוי עכשיו של אנשים, זהו. יש מטלר למטה. אני רואה את המטלר מברת. נמצא פה, רואים שתי שורות כאלה. פרשד. אז האם שם פיצוצי משנה רציניים, נכון דברי? נכון מאוד. כן, כן. או, וואו. זה רק מראה, ממחיש את הנזק האדיר שאתה...